אוי, שלום, כאן אני, יניב. ארור, תהיה, שלום, כאן אני, יניב. אוקיי, אז מה שאנחנו פה בפרק חדש בלואודקראק, כן? יש. אז מה שקרה, תקשיבו מה קרה. אני וגיא, אנחנו הולכים לבתים אחרים כדי לעשות הרפתקה. ואז אבל הם לא מרשים לנו להסתובב. לא קצירת, והם חשבו מקום, בא, ואומר לנו ללכת. או את האנדרמן הזה אומר לנו ללכת, הוא אומר שהוא יבנה לנו את הבית. אז אנחנו, רק רגע. אז אני הולך לעשות מיינינג, כי אין לי כזה סקסי. לא, עכשיו לא מיינינג, עכשיו אנחנו בונים את הבית שלנו. אבל מיינינג! לא. אבל אני רוצה! נו, בוא לעזור, אנחנו צריכים... אבל אני רוצה בטעם! גיא, נו בוא, אנחנו צריכים לחצוב הרבה עצים. אני רוצה בטעם! טוב, אנחנו צריכים לחצוב הרבה עצים מכל הסוג. אבל אני רוצה בטעם! סתום את הפה! יו אנקר. אבל אני חוטה! אוקיי, בואי נשנה לרזופק של... מה שמה? של פספקס. אבל אני חוטה! אז כן, בגלל שהם לא נותנים לנו לעשות הרפתקות אצלם בבית, אז אנחנו נעשה לבד. אבל אני חוטה! וכן, עשיתם לנו... למה עשיתם לנו 5 דיסלייקים על הסרטון הזה? לא מבין. על סרטון ספיישל, דווקא עשינו אותו בשבילכם הרבה זמן. כן, אתם מצטים צמאים. וזה לא צחוק, זה לא צחוק מה שאני אומר עכשיו. זה לא תעשו כדיסלייקים לכל סרטון. טוב. למרות שהיו בו לפעמים פשלות. הרבה פשלות. עדיין. אבל אני מבטיח לכם, הסרט הבא הוא ילג'ף, הוא יהיה סרט הכי רציני שנעשה. כן, אבל הוא... לא, אפילו יותר. אנחנו נעשה את הסרטים בהמשך. אז כן. מקווים שלא יהיה פשלות בפרק, לדוגמה, יחרימו לי את החרב. גיא? תשמע את השאלה הכי מתמתמת בעולם. כן? אני יכול לקבל קוסקוס? אבל אני רעב! מאיפה יצאת את החרא הזה? זה במגמת היתרון אצלי. אני יכול לקבל קוסקוס! אתה כבר לא במגמת... אתה תמשיך במגמת היתרון בבית ספר הבא שלך? אני גם במגמת מוזיקה, כי אני מצופה ומנגן באורגן, ואני יכול גם ללמוד לנגן בגיטרה, אבל לא בא לי. כן, כי הוא לא מבין במוזיקה. שתוק! אני מבין הרבה... המשפחה שלי כולה מבינה במוזיקה! אצלי זה לא ככה, רק אני. אמא שלי, אחותי, אח שלי, חברה של אח שלי. מה זה? אבא שלי, סבא שלי. אז כן, בגלל ש... אולי נעשה למישהו פרנק. דוד שלי. סתם שנייה. אולי נעשה למישהו פרנק, אני לא יודע, בגלל שאף אחד לא מקבל אותנו. דודה שלי. שתוק, אוקיי. אז איפה היה הבית? מה אתה אומר? בוא נעשה מבצע תת-קרקעי כזה. לא, לא תת-קרקעי. בוא נעשה מבצע אווירי. תקשיב איך עושים את זה. אני יכול לקבל קוסקוס! לא. אבל אני רועב! טוב, את זה, זה יהיה מקום המיינינג שלנו. כן. מיינינג! עכשיו צריכים הרבה עצים בשביל הרבה סולמות. אנחנו עושים מבצע אווירי. יניב, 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 חכה במקום, חכה במקום. כן. חכה במקום. Got it! טוב, עכשיו אני הולך לשים כמה דירות, כמה סטאק של דירות בצ'סטים. למה יש לך סטאקים של דירות? יש לי, נכון שיש, תסתכל בסרטון, אם אתה רואה שעה ושעוד מעט נגמר, אז תבין למה. רגע, הפרנו הבטחה שלנו לצופים. אמרנו שבפרק הראשון ניתן קישור לסיפור של ג'ף. אוקיי, שלח לי את הקישור. בתנאי אחד. כן. אני יכול לקבל קוסקוס? לא! אבל אני רואה! לא! בבקשה! לא. אבל אני יכול לקבל קוסקוס? לא. אבל אני רואה! אז כן, ואם אתם רוצים, אם אתם רוצים להתקבל, אני אתן את הסקייפ של אריאל, אתם צריכים 100 סאבים, סרטונים ב-HD. ואם אתם רוצים טראומות לכל החיים, ניתן לכם את הסאר, את הסקייפ של סאר, והוא... יאני, אתה מבין. לא, כבר הפסיקו, ממש... הפסיק לעשות את זה, אוקיי.
וכן, ויתרתי על החלום שלי, איך שגיא אמר. איזה חלום? נו, של השעות. אז מאוחר יותר, היום אנחנו נצלם. I see you! נראה, אוקיי, אנחנו נצלם את זה. סך הכל זה משחק של ג'אמפ סקר פעם פעמיים. אתה הולך בתוך בית חולים כזה, לא כזה מפחיד. אבל זה תנאי אחד. מה? תגיד, אין לך קוסקוס! כן. תגיד, אתה יכול להביא לי קוסקוס? חכה. למה יש לנו פיגמן? למה היה לנו פה פיגמן? אני ארוג אותו. הוא בא לנקמה. הנה הוא! הנה הוא החרא, אני אעלה אותו באש. חרא וסדום! חרא וסדום! אהבתי אותו. אני כזה סקסי. אני אומרת, אנחנו צריכים סטאקים של מקלות, הרבה מאוד מקלות. אוקיי, יניב, חכה. יניב. כן. רצית קוסקוס? לא. אבל אמרת שרצית. הנה, כך. הכנתי לך קוסקוס. הכנתי לך קוסקוס! די, אני עושה משהו. אבל הכנתי לך קוסקוס! אתה יודע? אני משקיע על האוכל איזה שעות. זה לא ממש, זה לא נעים שאת ככה מבזבז אותו, ולא אוכל אותו, ולא גומר אותו! גם זה בתיאטרון שלכם? לא, זה מאימא שלי. זה הכל כאן. מה שנכון נכון, מה אתה רוצה? אני הולך לחצוב. די, לא, זה לא פרק של חציבה. אז מה, אני חייב לקבל... אתה חייב כל פרק לחצוב, כאילו אין מחר. מה? כולה חצבתי 9 בלוקים של די, של קאבלסטון. טוב, יש לי מספיק בשביל, אוקיי? יש לך מספיק בשביל בית? מה? מספיק ווד בשביל בית? בית שלם שבו נתחיל את אהבתנו? מה? כלום. יש לי מספיק בשביל סולמות. אוכל, אני חייב אוכל. אוקיי, גיא, אנחנו צריכים הרבה עצים עכשיו. ברגע זה, אנחנו צריכים הרבה מאוד עצים. אבל אני חייב אוכל. סתום את הפה. אני באמת חייב אוכל. אז הנה, אני אביא לך, בוא תעלי ותפסיק את המיינינג הזה שלך. איזה עץ פיצקוני. בוא לבית שלנו, תראה משהו מצחיק. איזה עץ פיצקוני. מה? בוא לבית שלנו, תראה משהו מצחיק! זה לא הבית שלנו, זה חדר צ'סטים שלנו! לחדר תיבות! נו, תראה משהו. דבין. אורן! טוב, אוקיי, עכשיו תשיג, אנחנו צריכים כמה סטאקים של ווד. אבל אני חייב אוכל! סתום את הפה! טיז. איז. היית צריך לכתוב לא את ה-Is Sparta, את ה-Is Sparta, בנפרד. למה אתה יצרת אידיוט? למה אתה... מה עשית לי? מתיז. מה זה מתיז? כאילו מה זה? הבנתי, חכם אתה. אני יכול לקבל קוסקוס? לא! אבל אני רעב! מה, בהצגה אמרו לא? כן, אמרו את זה. אתה לא מדבר על ההצגה של המטריד. זה מסג' This is Sparta. This is Mendes! עשיתם הצגה על מישהו שהטריד בנות? לא בנות! For the win. אז הקטע זה ש... הקטע זה כמו... כמו צ'ארלי צ'פלין כזה. אתה לא תבין. תסתכל מה כתבתי. אימאלה! יש פה זומבי! יש פה זומבי! אתה לא קולט מה קרה! יש פה זומבי! אימאלה! ספונג'בוב for the win. לא נכון. סלנדר for the win. סלנדר פור דה ווין. תכתוב סלנדר FTW, FTW זה פור דה ווין. למה אני דביל? טוב.
סלנדר אנד ג'ף פור דה וויל. מה ג'ף? למה ג'ף? למה ג'ף? למה אתה רוצה שהוא יהיה ירצח או רוצח הזה? למה? יאקה, כי זאת האובססיה החדשה שלי. תמיד יש לך אובססיה חדשה, פעם זה היה, לא יודע. ויאניב, יש לי עוד סיפור מפחיד בשבילנו. נו. סמייל דוג, הסיפור המלא שלו. עוד פעם אתה... עכשיו הוא יתחיל לחפור לי, ואני אגיד איזה בן אדם חולה נפש, סמייל דוג, שזה אפילו דלף. בן אדם חולה נפש. אתה בטוח שהוא החולה נפש כאן? הוא כמו ג'ף, סמייל דוג. סמייל דוג נראה כמו ג'ף, אם מישהו מכיר את הסיפור. תקשיב. מצאתי את הסיפור המלא שלו. אז תקריא אותו אחרי הפרק, לא רוצה שהם יפחדו. היי, מה נראה לך שאני אתן לצופים שלנו לפחד? כן. ברור שכן, ניתן את הסיפור בדיסקריפשן. למה אתה חייב לתת סיפור בדיסקריפשן? אתה עכשיו תעשה... עכשיו, זוכר שפעם עשית לעשות מודים בעם סיפור? אך! לא! היי, כמעט נפלתי. למה עזבת את המשחק? יש באג בשרת, אף אחד לא רואה את ה-IP. שמתי את ה-IP כמוכבה, אז אף אחד לא יראה אותה. לא, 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 כמעט נפלתי. היה בגלל הודעה הזאת, לא רציתי ליפול, אז כמעט נפלתי. לא רציתי ליפול, אז כמעט. בוא רגע, אבל יש לי מוד בשבילך. נו באמת! תסתכל איפה אני. אני בא אליך! בוקסי. איך? לא, אני נופל! איזה דביל, הוא נופל. גם אתה עושה... לא, אני לא רוצה ליפול מפה. מי זה חן סנדרי? נו, תעוף מפה! אני רוצה לעשות משהו. רגע, אני עושה ביטולאגים. קח את זה. מה זה ביטולאגים? ואת זה. גיא, מה זה ויטולאגים? זה מספיק טוב בשבילך? כן. נפלת, פאפה! גיא, מה זה ויטולאגים? מה אתה עושה בויטולאגים? שאני הופך מפנסי לפס. או מפס לפנסי. אני בפס, בפנסי. לא, חרב! ומי שיכול לעשות MLG הוא יותר שיעור. יאניב. כן. You are Napo. What? אתה תפוח. לא, אני לא. אתה כן. אני לא! אתה תפוח! טוב, גיא, זה גובה מספיק מה שעשיתי? כן. לא, אני מעדיף עוד זאת. לא! זה גובה טוב, ואתה נכבד את זה, ברור? אני רוצה שזה יגיע מעל האנמי. ברור! לא, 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 ברור! אל תיקח לי שום דבר. ברור! אל תיקח לי שום דבר. ברור! די, אם אתה לוקח לי משהו אחד, אז אני מפסיק את הצילום ורוצח אותך. לא, די, די, באמת, די. אתה לא לוקח כלום, נכון? חיים למחוב את מחנו. ביי, טוב, אוקיי. אז כן. ואני וטיטו נוב. מישהו כתב לנו נוב? אתה כתבת את זה. נובים, אני לא. כל הדברים שלי. אוקיי, צודק, זה גובה מספיק. נפלת? כן. מי שכתב את זה, אני אבדוק היום מי שכתב את זה. מי שכתב את זה שיודע בזה, אנחנו נעשה לו פרנק כמו גברים. יודע בזה כמו גברים. היה כמו גבר. יודע בזה כמו גבר, או שאתה דומיני, אז כמו גבר ואישה. אוקיי, זה היה אחד הדברים המוזרים שאתה אמרת. אתה אומר הרבה מאוד דברים מוזרים. הכל הוא רובוט מכני גדול. נכון. נכון.
לא נכון! אמרתי שכן אז כן! לא נכון! כן נכון, יא ווינקר! אוקיי, אוקיי, פאץ' פיקר. הנה, אנחנו מתחילים לבנות את ה... אנחנו מתחילים לבנות את הבסיס שלנו. כן, צריך לתת עוד ווד! תסתכל למעלה, אנחנו מתחילים, זה כמו טאוור באנגר גיימס. היי, זה נראה כמו זין שמכניסים אותו ל... לא, אתה לא אומר את זה. גיא הוא סוטה. שתוק, אתה רוצה יותר סוטה ממני. נכון. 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 הנה, בול בול נכנס לי. הנה, נכנס. אני כזה גאון, כך. אז כן, זה הסקין של גיא מה... סרט. אולי תעזור לי גם. אבל אני רוצה קוסקוס! אז אתה תקבל קוסקוס. באמת? כן. תביא. קבל קוסקוס, רק תעזור לי! די, תעזור. גיא, אתה רוצה אצלך חופשית? יש לי כבר קוסקוס. אתה רוצה אצלך חופשית? גם. אתה רוצה אצלך חופשית, גיא? לא יודע, אתה רוצה? אתה, תקשיב. מי עומד כאן על הקצה, אה? אוקיי, די, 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 אני בונה פה בית. אין לי מוד, נתתי את הכל אחרא. עזור שתתחיל... הנה. פאק יו. מה פאק יו? גם אתה צריך לבנות. לא, אני לא, אני מתבטל ורואה אותך בו. אם אתה עכשיו עושה את זה, אז אני מעיף, אז אנחנו כבר לא בשער. אני יודע, הקטע שני, שיש שיתוף מעולה. כמו בסרט, שעבדנו על זה כל היום, ואף אחד... ואז פתאום, זוכר את הקטע של הביצה? אני רוצה להביא לך ביצה. ברור שאני... מה זה היה? לא, אתה לא זוכר את הקטע של הבת? כשהיא מתפוצצת? הבאתי לך ביצה, כדי שתדעי שהביצה שלי תמיד פתוחה בפנים. אז איתם, עוד סקאי, עשינו... כן, נעשה תניחה חופשית רגע. אתה מפגר. אתה נוסע לתוך המים? כן. אוקיי, אני אעזור לך. אל תדאג. אם אתה לוקח לי את זה, אני אשמח אותך. אני לא לוקח. גיא, תאסוף גם עצים לבנים לפני שאתה עולה. למה? בסרטי מצוירים זה לא היה קורה. בישר קרציזי זה גם לא היה קורה. מילה הזו זה למציא את החוק, יש לו עוד בחזמר, מי קבע שילדים זה רק שמחה. אם אתה ראית את הסרטון של לורד קרק, ראיתי. אתה נראה, אני צריך את זה. וגיא... פולי, ישרי גרציזי. נכון שאמרתי שגיא גר במקום כלשהו? הוא שיקר. נכון. לא, אני לא שיקרתי. אני גר בחיפה אבל, אם אתם רוצים לדעת. שיקר. טוב, באמת שיקרתי, אני לא גר בחיפה. שיקרת לי? מה שטוק? יוחה! לא, באמת שיקרתי לך, אני גר בתל אביב. אה, באמת? כן. אז לא יהיה לנו בעיה להיפגש במגדל ישראל או משהו, לא? לא, תהיה בעיה, כי אני צריך לעשות פיפי. אה, יא שקרן! אתה גר בחיפה! אני לא גר בחיפה. אתה כן גם, אז אתה רוצה לשלח מיקום בטלפון? זה לא קטע שאתה צריך להגיד לי, אני שונא אותך. אני שונא אותך כל כך. כן, אוקיי, אתה גר בחיפה, גאד דמת. בתל אביב, בתל אביב, אני מבולבלת, סליחה. גר בתל אביב. די, באמת, אני באמת גר בתל אביב. עברתי אתמול דירה. כן? כן. יפי לך. אני נקוב באותו בית! כמה שנים? שבע שנים. זאת אומרת שאתה בן שבע? לא! עברתי לכאן שהייתי בן חמש. שלוש. יני, ויש לי משהו שאתה אוהב. אל תעשה את זה. יש לי עצב. אתה רוצה? כן, כן, כן. בוא חמודי, בוא. אוקיי. צניחה חופשית! היא ו... הצלחתי. פאק יו!
אני שונא אותך, כי אתה מכוער ומגיעים. הצלחתי, משהו שגיא לא הצליח כל הזמן. אז אני, ואני עדיין שחיק יותר טוב ממך סרט בסימולטור. שטוק! משהו נכון. אבל יהיה קטע ממש מפחיד, בסוף ב... ICU, אל תגלה לו גיא, אל תגלה להם גיא. אני אומר לך מה השלב הבא, בסוף אתה צריך לנתח לו את השדה. לא, לא את הסרט בסימולטור, השלב האחרון ב-ICU. הקטע האחרון ב-ICU זה הקטע הכי מפחיד בעולם. מה זה ICU? אתה לא זוכר? ICU, את המשחק. פשוט ש-ICU. רגע, ראית את זה? כן, ראיתי פרק של המשחק הזה. הקטע הכי מפחיד זה בסוף, נכון. אבל לא נגלה לכם. אתם תראו מהצרכים. זה כמו החביות, אבל יותר מפחיד. לא, אין משהו שיותר מפחיד מהחביות, נכון? כן, בוריס, בוא רגע. החביות זה המפחיד. כן, כן, ברמות, אל תזכיר לי. שתוק, עכשיו לך. זיגי, זיגי, אתה רוצה לזכור את החביות? לא, זה כל כך מפחיד, תסובב עליי. רגע, זיגי איתך בחדר? לא, אהבתי אותו עכשיו במקום. לא שומעתי את זה. אתה מבזה את אומנות האחים המתעללים? לא. אני מעיף אותך מהמועדון! אתה לא... לנצח! נצח! נצח! אני חייב להפסיק עם העד! נצח! סתום את הפה, אני אעיף אותך. אני רוצה לשמוע. אוקיי. זיגי. סטיין בוס. אוקיי, גיא, בוא נבנה את הבית, אז כן, חברים, זה נראה לי היה הכל היום. לא עשינו כלום, אז יאללה, ביי.